אז בוקר טוב לדוקטור יפה שירז, שמביאה נתונים מדאיגים בשנת 21 על כדורגלנים או ספורטאים בכלל, תדייקי אותי. ספורטאים בכלל, אבל אנחנו מתמקדים בכדורגלנים. רגע, אני רוצה להציע איזשהו שם לגל הילדים, זה פסטי גל הילדים, לפני שהם הולכים לבדוק את הילדים, והייתה אפילו איזו הצעה מבריקה של מחלקת הקריאייטיב של משרד ראש הממשלה, להקים מתחמי חיסונים, ממש צמוד אז הגלי בדיקה, הגלי תחלואה הם למעשה גלי בדיקה, אז פסטי גל הילדים. אז כן, המחקר בעצם התחיל מכתבה שפרסמנו באתר חדשות החדש שלנו, חדשות זמן אמת, ובו בעצם לקחנו ובדקנו לאורך, התחילו להגיע המון ידיעות על כל מיני ספורטאים שנפטרים. הוא התחיל איתי בתקופה האחרונה באיטליה, ופתאום אתה שומע על מלא אנשים, היה איזושהי תקופה אפילו פתאום באמצע מרוץ, היה מרוץ אופניים, ומלא רוכבי אופניים פתאום התמוטטו באמצע המרוץ. כל מיני דברים מוזרים, אבל בשטף. נכון שהדברים האלה תמיד קורים, ויש תמיד תחלואה והתמוטטות של ספורטאים, אבל זה היה מאוד חריג ובולט לעין, החלטנו לאסוף את הנתונים, ברגע שהתחלנו לאסוף, זה פשוט היה כמו איזה שטף כזה שכולו ממש נפל עלינו, ואז התחלנו להסתכל, זה נראה כמו עלייה מטורפת, כן? מה שהצלחנו לאסוף עד שהכתבה פורסמה, זה היה 183 שחקנים, 133 ספורטאים בכל מיני תחומים, כדורגלנים, כדורסלנים, רוכבי אופניים, עצנים, באמת בכל מיני תחומים. לא היה לנו מידע האם הם חוסנו או לא, אבל א', חלק גדול מהקבוצות פשוט לא מאפשרות השתתפות בלי להתחסן, כמו למשל ב-NBA הם מאוד מקשים, מאוד נוקשים, גם חלק גדול נגיד באולימפיאדה ביפן לא ניתן היה להשתתף בעצם ללא מחוסנים, אוניברסיטאות, קולג'ים בארצות הברית לא מאפשרים לא להתחסן. אז יש קנה מידה מספיק, סליחה? רובם, כן. אז יש קנה מידה מספיק, ומעבר לזה אתה רואה שהכמות היא מאוד גדולה. אנחנו מצאנו עד לפרסום הכתבה 183 שחקנים שהתמוטטו, ספורטאים שהתמוטטו במפתיע, מתוכם 108 נפטרו. חלק גדול מהם קודמות. אז זהו, כדי לבדוק ולהשוות, כמו שרצף קרא לזה קודם, אפלס טו אפלס, תפוחים לתפוחים, אז בדיוק מה שעשינו היה לקחת ולהתייחס לנקודת מוצא זהה, ולכן אנחנו מסתכלים, זה מחקר שאנחנו עכשיו עורכים, אגב, ביחד עם דוקטור ג'וש קצקו, ועם איתי גולדפרב, שהוא פיזיקאי של המאמץ, ומה שאנחנו בודקים זה בעצם בקרב שחקני פיפה, כדי ככה להסתכל על אותה רשימה, על אותה נקודת ייחוס, אז הסתכלנו ביחס למה שהיה בעבר, ומה שראינו זה שהממוצע פחות או יותר, אנחנו עדיין עובדים על זה, כן, אבל גם אם יש עדיין טעות, אז הממוצע הוא בין 4 ל-5 מקרי מוות שמיוחסים לאו מוות לבבי פתאומי, שזה נקרא SCD. ועכשיו רגע שאני אבין, ועכשיו אנחנו מדברים על 118, זה הפער שגיליתם? לא, אז עכשיו אנחנו מדברים על 21 עד עכשיו, אפילו לא עד עכשיו, זה עד לפני פחות או יותר 3 שבועות, 21 שחקנים, לעומת ממוצע של 4 בערך שנים קודמות. פי 5. עכשיו אפילו, אנחנו עדיין בתהליך בדיקה, אבל אפילו אם אנחנו טועים בזה 14, בואו נלך ממש למספר פחות גדול, זה עדיין מספר גבוה ביחס לשנים קודמות. אז כן. והנתונים הועברו לפיפה?
אז עכשיו אנחנו מנסים לבדוק עם פיפה את הדברים בצורה יותר מדויקת, אבל כרגע זה מה שנראה. אבל את יודעת, יכול להיות, עכשיו שחקן שהודיע שהוא פורש, שכחתי את שמו, הבן שלי יהרוג אותי, שהודיע שהוא פורש בגלל שיש לו דלקות בלב, וכבר ראיתי תגובות שאומרות שהוא התחסן, וזה קרה מהחיסון, אבל הוא לא מחוסן, הוא חולה לב צעיר. יכול להיות שזה... אבל איך מסבירה את הפער בכמויות? על זה נדבר. אנחנו לא מסתכלים על שחקן כזה או אחר. זה נכון, תראי, יכולות להיות... אנחנו נעבור על הרשימה הזאת היטב, וזה יכול להיות, אגב, אני פרסמתי את הרשימה באופן מאוד מאוד גלוי, בכוונה כדי גם לקבל מה שנקרא ביקורת אמיתים, גם אם היא אמיתים מטרולים, אבל לא משנה, וגם המטרה והאתר שלנו זה באמת לתת את הנתונים בצורה הכי גלויה, אנחנו נשמח לביקורת, ונתקן בהתאם לביקורת גם, בניגוד למה שמשרד הבריאות עושה, אז אנחנו רוצים כן לתת את כל המקורות, כל המקורות מדעיים, זה בדיוק הרעיון, אבל הנקודה של שחקן כזה או אחר, קיבלנו הרבה ככה, שטף של טרולים בזה, אז פתאום יש גל של התאבדויות, כל הספורטאים מתאבדים, גם אם ספורטאי כזה או אחר, זה לא נכון, זה לא שומט את הקרקע מתחת לכמויות, אנחנו מסתכלים על המגמה, על הטרנד, ולא על ספורטאי כזה או אחר. כי, את יודעת, למשל אמרו על אריקסן לא התחסן. קודם כל, אריקסן מאמן הקבוצה שלו, ורופא הקבוצה שלו באיטליה, טוענים שכל הקבוצה התחסנה. אז, וזה ממאמרים שפורסמו באיטליה מיד. אבל יש תגובת פיפה לעניין הזה. נכון. האמירה, רק לדעי, אני חושב, יפה, שהאמירה שלך היא שלא כל המקרים קרו בגלל החיסון, אבל יש הבדל גדול ב-2021 לעומת השנים הקודמות, ואחד הדברים ששונים ב-2021 מהשנים הקודמות שהיו חיסונים. אולי היו עוד כמה דברים שונים, אבל זה לדעתי מתמצת את מה שאת מנסה להגיד, נכון? נכון, צריך להתייחס למגמה ולא לשחקן כזה או אחר, כי להתייחס לשחקן תמיד אפשר למצוא. אגב, מאז שעשינו את מה שפרסמנו את הרשימה, נוספו עוד, לצערי כל הזמן נוספים. כן, מעניין, זה סופר חשוב. אני יכולה להגיד לכם שעכשיו יש פוש שבנט מציב יעד עד סוף דצמבר, לחסן יותר מחצי מהילדים בני 5 עד 11. שאלה, זה חצי, אתם תצליחו להיות. חברים, חברות, תודה רבה. ביי.